תיקח אותה ותראה למצלמות. לפני שנתיים היינו מפלגה קטנה עם 3 מנדטים בשולי הפוליטיקה הישראלית. היום אנחנו המפלגה השנייה בגודלה במספר החברים במדינת ישראל. משהו גדול קורה בבית היהודי. הבית היהודי פתח את שעריו לכל עם ישראל, לדתיים, חילונים, חרדים, ותיקים, עולים, וגן גם לדרוזים ואפילו למוסלמים ציונים, ואנחנו גאים על זה. הבחירות הקרובות יהיה בין המחנה של המתנצלים לבין אלה שגאים להיות ישראלים, להיות יהודים, וממש ממש לא מתנצלים על זה. בסוף היום הזה יתברר שהבית היהודי הפכה להיות התנועה הליבתית המרכזית של עם ישראל, ואנחנו הולכים לעשות שינוי היסטורי במפה הפוליטית של מדינת ישראל. בהצלחה לכולם, תודה רבה. בוקר טוב ינון. מדובר ביום היסטורי עם כמעט 80,000 מצביעים שמתפקדים בהם. זה למעשה המפלגה השנייה בגודלה בישראל. אני בטוח שתהיה נבחרת מגוונת עם נשים, עם כל מיני סוגים של אנשים דתיים, חילוניים ומסורתיים שייצגו את הליבה של מדינת ישראל, של עם ישראל בארץ ישראל. וזה כיף להיות שייך לקבוצה כזאת. עוד פעם נחזיר את זה. כפי שרואים, האנשים באים להצביע ולנצל את זכותם הדמוקרטית, אז אני מאמינה שיבחרו את הרשימה הכי טובה שיש. הרשימה תהיה מאוד מגוונת, דתיים, חילונים, זקנים, צעירים, נשים, גברים, דרוזים. אני חושבת שבאמת, הרשימה היא סופר מגוונת מכל הזרמים, ואני חושבת שצריך להתאזר ככה עוד כמה שעות בסבלנות ונדע.